ראיון מוקלט עם החבר ישראל מלישקביץ'. החבר מלישקביץ' נולד בשנת 1900 בעיר אוסטרלנקה ברוסיה. האב היה בעל סמכות לרבנות אך עסק במסחר. בשנת 1906 הוא עבר לגרודנו, שם שהיה אצל סבו עד 1914, כלומר את פרוץ מלחמת העולם הראשונה. הוא למד בחדר ואחר כך בגימנסיה. לאחר מכן חזר לעירו, מאחר שאביו הוגלה מן המקום. בשנת 1918 גויס לצבא הפולני ושוחרר בשנת 1920. עם שחרורו הצטרף לחלוץ ובשנת 1921 עלה לארץ. עוד בהיותו בחו"ל היה חבר גם בצעירי ציון. עם בואו לארץ התיישב בתל אביב, בה גר עד שנת 1958. בשנתו הראשונה בארץ עבד בקריאת והובלת זיף ועסק בזה עד 1924. לאחר מכן עבד בתעשיית הרעפים עד 1926. החל משנה זו החל בהובלת נוסעים במכונית פרטית מתל אביב לירושלים במסגרת חברת המהיר עד 1.9.1930 כאשר נוסד הקואופרטיב הראשון, המהיר. בינואר 1933 התאחד יחד עם 3 קואופרטיבים אחרים ויסדו את אגד. בחברה זו עבד עד פרישתו לגמלאות בשנת 1967. הוא היה בעל תפקידי מפתח עוד בהמהיר. באגד היה מנהל המשק, מזכיר ראשון וכל מיני תפקידים בכירים אחרים. הוא נהג להעריך את הנכסים בזמן הייחודים עם קואופרטיבים אחרים. הוא היה חבר ההנהלה הראשונה של מרכז הקואופרציה. בזמן מלחמת השחרור פעל במסגרת הסוכנות לגיוס צי-כלי רכב והערכת נזקיהם. מתגורר כיום ברחוב נורדאו 18 ברמת גן. הרעיון התקיים ביום ה-25 באוגוסט 1977. המראיין צבי לוי. חבר מלישקביץ', ספר בבקשה דרכך לארץ, החל עוד מבית אבא ומעיר מולדתך. למעשה אני צריך להתחיל מבית סבא ולא מבית אבא. הסבא, שאני הייתי אצלו 7 שנים, למעלה מ7 שנים, הוא היה רב בגרודנו, שקראו אותו הרבי מידל, מידל הרבי. הוא היה הרב של בית הכנסת חיי יהודם, ככה קראו לו, בגרודנו, ולמעשה הוא גר בבית הכנסת למטה, הייתה לו דירה, ואני הייתי אצלו, ולמעשה כמעט ביליתי את כל הזמן בבית הכנסת. וביחד איתו, כשהוא היה כל ערב יושב עם המתפללים לאחר תפילת מעריב, ללמוד כל ערב שיעור של תלמוד או של משנה או של ספר חיי אדם או של כל מיני לימודים אחרים, אני הייתי יחד יושב איתו על יד השולחן וסופג את הלימודים. ובתור ילד סופגתי אז מתוך כל הלימודים גם את האהבה לארץ ישראל. אני זוכר שכל האגדות האלה שנמצאים בתלמוד בקשר עם מה שהיה בארץ ישראל בזמנים ההם והחורבן של ארץ ישראל וכל מה שקרה נחרטו אצלי, בלבי, שאני אז חלמתי על ארץ ישראל כאילו זהו עוד הבית של היהודים גם עכשיו. ככה זה היה נדמה לי. ואני זוכר מקרה אחד שפעם כשהייתי בן 10 בא יהודי שאומרו עליו שהוא יהודי שליח מארץ ישראל. וזהו היה יהודי תימני שאנחנו בתור ילדים ניגשנו אליו לדבר איתו
והוא דיבר בשפה משונה, עברית משונה, שלא יכלנו להבין אותו. עד כדי כך, וזה היה בליל שישי, אז ראינו לו בסידור, בתפילה שכתוב שם בקבלת שבת על כינור, דוד, מה זה כינור? אמרנו. אז הוא הראה לנו ביד איך שעושים התנועה על כינור, אז הבנו שזהו באמת יהודי בארץ ישראל. ואנחנו התרשמנו מזה, זה יהודי מארץ ישראל, ביקשנו לקחת אותו לסעודה ואצל סבא, וזהו, שחקנו איתו. עוד מקרה, אני זוכר, זה היה בית כנסת של פועלים, של בעלי מלאכה. סנדרים, פחחים, נגרים, כל אלה שעובדו בבית חרושת של שרשבסקי לסיגריות, היו שם אנשים. ויהודי אחד, אני זוכר, לייזר דר שניידר, הוא החליט לנסוע לארץ ישראל. ואנחנו הילדים, כי זה היה בשנת 1910, אנחנו הילדים, כי ממש קיננו בו, כן, שהוא נוסע לארץ ישראל, ולבנו אותו. אחרי שנתיים היהודי הזה בחזרה. זה היה בשבילנו מפח נפש. מה יש? מה הוא סיפר? שלא יכל היה ביפו, הוא רצה בכל יום שישי ללכת לבית המרחץ ביפו, להתרחץ, לכבוד שבת, ערבים לא נתנו לו להיכנס, כן, ביפו לבית המרחץ, ויעשו לו צרות וצחקו ממנו, ובשביל זה הוא חזר, כך הוא סיפר. אני אז חלמתי על ארץ ישראל, כמובן בתור ילד, לא ידעתי, אבל לא שמעתי אחר כך, במשך כל השנים, עד שהייתי בצבא הפולני, לא שמעתי על ציונות מדינית. לא שמעתי על הרצל, לא שמעתי על כל ההתפתחות הזאת. אבל למרות זאת, כשאני חזרתי מהצבא הפולני, אז הדבר הראשון שהחלטתי היה, אני נוסע לארץ ישראל. כמה יהודים היו בגרודנו? בגרודנו היו הרבה יהודים, 50,000 יהודים. ולא הייתה פעילות של מפלגות ציוניות? אל תשכח שאני הייתי אצל סבא עד גיל 14. ילד עד גיל 14, איזה ילדים, הייתי עסוק בלימודים, והייתי עסוק בלימודים אצל סבא. סבא לא התעניין בדבר הזה, כמובן, אצל סבא למדתי מה זה ארץ ישראל. הוא כתב ספרים, הוא כתב 2 ספרים. אחד פירוש על הקדמות, ואחד פירוש על הקהלת. הספרים ישנם אצלם, הם הודפסו, כן? הוא ישב בלילות, ואני ראיתי אותו איך שהוא ישב בלילות, והוא כותב את הספרים. בספרים האלה יש כל מיני דברים על ציונות, אבל לא ציונות המדינית, אבל הציונות, איך אומרים? בתרזם איננו בשולחן לציון רחמים. וזהו, חוץ מזה כל יום התפללנו, וזה למעשה מתוך התפילות הצאתי את הצימוקים של ארץ ישראל. כשאני קראתי למשל ביום כיפור את התפילות, וראיתי בתפילות את הדבר הזה של העינויים שעשו ל10 גיבורי מלכות, כן? שם יש תפילה מיוחדת ל10 גיבורי מלכות ביום כיפור. אז בתור ילד אני דווקא את הדברים האלה, אני התבוננתי וקראתי אותם כמו בספר, כן? העברית שלי, העברית הייתה בשבילי שפה שהבנתי את הכל, זה לא היה שפה רק לתפילות, כן? אני למדתי את זה וידעתי את זה, כן? בדיוק כמו מאמין לעברית האשכנזית, אבל אני הבנתי את כל הדברים האלה.